אנחנו רוצים לסכם את ההטבות, את המסקנות ואת הקידום שאנחנו רוצים להביא לכם. ראשית אני אתחיל, ואז עמיתי יגיב במה שיש לו להגיב. חביבי, קודם כל מכשיר שמיעה לסטודנטים שמתקשים לשמוע. לימוד קריאת שפתיים. אצלי שכר לימוד חינם לבנות, בנות שיצאו עם יותר מסטודנט אחד יקבלו 10 נקודות בציון. 10 נקודות בציון. בנים שידברו בלשון נקבה, בנים שיגידו אנחנו רוצות, אנחנו זה, יקבלו 3 נקודות בציון. בחני אמצע יעברו לסוף, אין בחני אמצע. באמצע כולם יוצאים לטיול שנתי בנגב. כן, תודה רבה, מגיע לי. חברים, אצלי זה יהיה הרבה יותר פרקטי והרבה יותר ספציפי, וגם אותי שומעים. חברים, אצלי לא יהיה רעש במתחם הפיקוס. מי שלומד הפיקוס יוכל להיות בתוך העניינים וללמוד. חדרי הספרייה וחדרי הלימוד, לפי שחברים שלי אמרו, יהיו מופרדים ויהיו חדרים שונים. לא יהיה ביחד המקומות שיהיה כוח צפוף שלא יוכלו ללמוד. פעילויות ספורטיביות, יהיה פה ולא רק פינג פונג, ולא יהיה לנו... תרשה לי רק לסיים. אתה תרשה לי שנייה. תרשה לי לסיים. לא, תרשה לי לסיים. רגע, אתה תרשה לי. סליחה, אתה תרשה לי לסיים. אני מרשה לך. תרשה לי לסיים. לא, אתה תרשה לי. חברים, חלק מהעניין הוא פה שיהיה קצת מוזיקה, קצת תרבות, לא את הסקספוניסט הזה שיושב פה כל היום, תאכל לנו את המוח. איך? איציק אהרון לא רואה שום סיבה שכאן ממש תהיה בריחה עם דגיגונים קטנים, אני לא יודע אם הייתם... מה ייתן להם דגיגונים? אתה מוריד את הנעל, אתה שם אותה בתוך זה, הם מורידים לך את כל הפטרת. מה ייתן להם דגיגונים? זה דבר ראשון. למישהו יש פה פטרת? אני לא רוצה להגיד. ספה! דבר לי גם לספה! אבנים חמות, אני שם לך את זה על עמוד השדרה, זה כבר משחרר אותך, זה כבר גורם לך להיות יותר שמח. חברים, איציק אהרון ידאג לכם לעדכון של האח הגדול בצד ימין של הלוח, צד ימין עליון של הלוח. בצד שמאל, מה יהיה? אני לא יודע, אצלי יהיה האח הגדול. היפה והחנון.